של בריאה, של שותפות עם אלוהים, אולי את יכולה להעיד על כך, שהשותפות, ואני חושב שזה גם כן ניסיון יותר את הלידה הראשונה בהיסטוריה, מין רעד דתי גדול שהרגע יצרת משהו עם אלוהים. מתקיים מצד אחד ביטוי לכוחות הבריאה של האדם, של צלם אלוהים שבאדם, של קניתי איש את השם, ומצד שני, מצד שני זה שרצח את זה. עכשיו, יכול להיות, הדואליות שבאדם משתקפת בעוצמה ההתרוממות הגדולה שנצרה לאדם עם לידת קין. אגב, התרוממות של חווה, של האישה הראשונה, של אם כל חי, שהיא מרגישה שהיא שותפה של אלוהים בפרויקט האימהות הזה, לרצח הראשון, להרג של קין. זה סיפור כאן של קין, קין אוחז בתוכו באמת את כפל הפנים שבאדם. ששוב, אתה מקשר אותו גם ליצרים דתיים, אבל גם לעצם היותו אדם. לעצם היותו בן אנוש, ילוד אישה, הסיפור, סיפור הרצח, אולי הכי פרוזאי בהיסטוריה, אם מנתקים אותו מההקשר הדתי שלו, כי הפשט של הפסוקים, שוב אני חוזרת אליהם, הם פשוט, ויהי ביותם בשדה, ויקום קין, ו... שמעתי פעם תלמיד שלי. עזרא בו, קריאה מקסימה לפסוק הזה. ויהי ביותם בשדה, ושליח רגע, ויאמר קין אל עבד אחיו. כך כתוב, נכון? כן. מה אומר לו? ויאמר קין אל עבד אחיו, ויהי ביותם בשדה, ויקום קין אל עבד אחיו ויהרגהו. אולי כל האלימות מתחילה מאלימות. אולי זה הסיפור הראשון שמתאר את המצב שלו, כשאין מילים מתחילים הכדורים. המעבר מאילמות לאלימות, זאת אומרת, יכול להיות דעת, יכול להיות אנרגיות מועטות, יכול להיות חוויות מוכניות גדולות, וזה גם יכול להוליד קינה, אבל אם היו מדברים, הכל היה שם מסתדר. זאת אומרת, זה מתחיל בזה ש... עכשיו, חזר, כן, מנסים להיכנס, אני אגיד את המונולוג החסר, מה הוא אמר לו? אצלי בלבת המקדח, אצלך יש הרבה מונולוגים שחזר מנסים להזריד לזה. שזה מעניין, שחזר מנסים בכוח, כמו שאני רואה את זה, להכניס לשם דיאלוג דתי. אבל, או דתי, או כלכלי גם כן, על איש אדמה, או איזה, אבל יכול להיות שהסוד כאן, זה שאין שם מונולוג, זה בדיוק הבעיה, שאין שם דיאלוג. שביומר קין אל עבד אחיו, ויהי ביותם בשדה, ויקום קין אל עבד אחיו ויהרגהו, זה מאלימות, מאילמות, לאלימות. אבל... שוב, עוד נקודה שמעניין לראות פה זה שתהליך לא נגמר שם. כן, קין הרג את עבד אחיו, יש שם פרשה של איזה דיאלוג עם אלוהים, עבד אחיך, לא ידעתי, זאת אומרת, כל הדיאלוג הזה, אבל אלוהים לא נוטש אותו. לא אומר לו, אתה, הוא לא מגורש מגן עבד מצורך העניין. הוא מגורש, הוא מקבל עונש, אבל הוא ממשיך את הדיאלוג עם אלוהים. הוא עוד לא רק זה, הוא עושה איתו משא ומתן. גדול אבונים למסור, תוריד לי את זה, תוסיף לי את זה. זאת אומרת, יש פה תחושה שהוא לא שבר את הכלים. הוא לא, באקט הזה שהוא עשה, הוא לא גירש את עצמו מלפני פניו של אלוהים. אני חושב שהוא גוזר עליו להפסיק להיות בן בכור. זאת אומרת, בן בכור זה שקיבל אל העולם את האח הצעיר, עם תחושה של מעמד פריבילגי גדול, עם תחושה של הכל מגיע לי, עם תחושה שאני לא צריך להקריב בכורות, כי אני כבר הבכור. ואז הוא גוזר עליו, נע ונע תהיה בארץ. הוא גוזר עליו להיות המהגר הנצחי. זאת אומרת, לא להרגיש שייך בשום מקום. זה שמגיע למקומות שכבר יש שם את הבנים הבכורים שלהם. והוא גוזר עליו להיות הבן שמגיע, לא הבן שכבר שם וקיבל את זה שהגיע. נע ונע תהיה בארץ. ואגב, התגובה של קין, קין הוא הראשון שמבטא חרדת ניידות. הוא מגוזר עליו, נע ונע תהיה בארץ, וקין לא מחזיק מעמד, מנסה להאחז בארץ באמצעות בניית עיר. בונה עיר, וקורא לעיר על שם בנו חנוך, ואגב זה מעניין, תיאוריה על העיר הראשונה בהיסטוריה, תיאוריה אורבנית. אפשר לומר, העיר מבטאת את ההתמודדות של האדם עם חרדת הניידות שלו. כן, אבל השאלה היא האם בעצם בניית העיר הוא לא ניצח את העונש של אלוהים, כי הוא הפסיק להיות נע ונע. הוא באותו רגע, הוא מתיישב. אם על האדם נגזר מוות והוא מגיב במין, שאתה מגיב בניסיון להמשיך את עצמך, לנצח בגזירת המוות, על קין נגזר גלות גאירות תמידית והוא בונה
ההתנגדות של האנושיות נובעת מחרדה ומגזרה קדומה שנגזרה עליהם, מגיבים בבניית ערים, בהולדת ילדים, בניסיון כן להאחז במקומות שבהם נמקע התודעה, יש איזה קול שאומר, אתה לא יכול להאחז כאן, כי תודעת החידלון בסוף תנצח אותך. שוב, האופטימיות המזהירה שלך חייבת להעביר אותי לפסיביות, שאולי היחס המעט סלחני, הייתי אומרת, של אלוהים כלפי המעשה הזה, והעונש הלא לגמרי חד משמעי, והמשך המסע ומתן עם קין, המשך הדיון איתו, היא זו שהשאירה פתח לעוד מעשים כאלה בהמשך ההיסטוריה. או שכל עוד שיהיה בני אדם, תמיד יהיה מין פולחן ורצח. זאת אומרת, אלה החומרים שבהם עשויים ההיסטוריה האנושית, והתנ"ך, לא יותר משהו בא לתקן אותם, הוא גם כן בא לשקף אותם ולספר אותם. ולהגביר את העירנות אליהם. וכמו תמיד, שוב דיברנו על הרוצח ועל הקורבן לא דיברנו, אבל זו כנראה דרכה של דרכו של עולם. תודה רבה. תודה רבה.